בבית של סבתא שלי בבילאיצ'ו, בסלון, היה ארונית קטנה כזאת שבתוכה היו עיתונים צבעוניים, עיתונים גרמנים שהגיעו מגרמניה, שהיו עיתונים צבעוניים עם הרבה תמונות. עכשיו, כשאני הייתי ילדה, עוד לא היו עיתונים ככה עם תמונות ודפי כרומו כל כך בכל בית. היינו יושבים ומסתכלים על התמונות האלה, היה שם תמונות של אוכל ותמונות של... כן, של תיירות, של מכוניות שלא הכרנו, כל מיני תמונות של חוץ לארץ. ובין התמונות היו תמונות בדפים הראשונים, כל הדפים הראשונים היו מוקדשים למשפחת המלוכה הבריטית, וקצת למלכה של דנמרק ושוודיה והולנד, וכל התמונות היו כאלה יפות, וכזה עם רקעים מתאימים ועם שנדלירים, וכולם לבשו מתאים ומתוקתק, ולכל התינוקים, כן, ולכל התינוקים היה סמיכות כאלה עם שובל, וכולם תמיד היה להם ככה את החיוך המושלם הזה עם השיניים המושלמות, והכל היה נראה כזה מושלם, פשוט המשפחה המושלמת. הרי בסופו של דבר לכולנו יש את המודל בראש של מה המשפחה האידיאלית. לכל אחד זה אחרת. אצל חלק זה מבחינת מבנה המשפחה. אבא, אמא, ילד, כלב, חתול. אצל חלק זה המיקום של בלי החתול, אלרגיה. ואצל חלק זה המיקום של המשפחה, קיבוץ, מגדלי יוקרה באנדריאלי. עכשיו, הרבה פעמים זה יוצר אצלנו את המראה הזה של משפחת טפט. קחו למשל את משפחת המלוכה הבריטית שאני ככה כל כך הסתכלתי עליהם בעיתונים. יושבים שם מלך ומלכה ויורש עצר ונסיכה. מה קורה בין המלכה שלא רוצה להוריש את הכתר שלה לבין הבן הממורמר שלה שעשה בלגן הרבה מאוד שנים, לבין הכלה שלה קייטי ווייטי, לבין הנסיך שלא רוצה להיות נסיך וברח, והנסיכה דיאנה שאז בזמנו לקחה גם נוגדי דיכאון, וכולם ידעו שהמצב בינה לבין צ'ארלס לא מי יודע מה. זה נקרא טפט קרוע. וכולנו מכירים משפחות שמבחוץ הכל נראה יפה וזוהר, אבל אף אחד לא יודע מה הם עוברים, כמה כאב יש שם, כמה תסכול יש שם, כמה קרעים וכמה אתגר וכמה עבודה. גם לנו יש סיפור משלנו על אתגרים ועל עבודה ועל דרך. זה ממש ליצור רקמה עדינה. כמעט שבת שלום לכל המסתכלות והמסתכלים, ואנחנו בפינה של בא לנו לדבר. ערב שבת קודש, פרשת ויגש, אנחנו לחוף הים. הבאנו אתכם לטבע לפני הסגר, שתראו קצת אור ושמש. שימו בכיס. ואנחנו בערב שבת קודש פרשת ויגש, ופרשת ויגש היא פרשה כמעט לפני האחרונה בחומש בראשית. בחומש בראשית יש המון סיפורים, המון סאגות של סיפורים משפחתיים, סיפורים של אחים שרבים, סיפורי הורות, סיפורים של עקרות, כאילו דברים מאוד לא פשוטים. וגם בפרשה הזאת אנחנו עדים לסיטואציה מאוד מיוחדת ומאוד מרגשת. רגע, בוא ניתן למטוס הזה לעבור שנייה, חכו. ספרו, 10, 9, 8, 7, תספרי לאט שהוא יעבור. 6, 5, נו כבר, יאללה, זהו. עבר. וגם בפרשה הזאת אנחנו נוכחים בסיטואציה מאוד מעניינת. בפרשה הקודמת שעסקנו בה בשיא המתח, יוסף הצדיק, אחיו עומדים לפניו ומסבירים לו למה הם חייבים להביא את בנימין הביתה. כי בבית יושב אבא יעקב והוא לא יכול לאבד עוד בן, הוא לא יכול. הוא כבר בן אחד איבד, טרוף יוסף, ואת הבן הזה הוא לא יכול לאבד. ויהודה, האח שלוקח אחריות, מושיט את הרגל קדימה, עושה ויגש ומנסה להסביר ליוסף שהפליל את אחיו למה הוא חייב לחזור עם בנימין. קודם כל, לפני שאני ממשיכה, תדעו לכם שכשקראתי את הפרשה זה כל כך ריגש אותי, כי יש פה שני דברים ששמתי לב שכל כך נגעו בי. דבר ראשון זה הקטע איך אחים עושים הכל כדי להגן ולגונן על האבא. ודבר שני זה על איך יוסף הצדיק, כשהוא מגיע הרגע שהוא רוצה להגיד להם אני יוסף, איך הוא לא עומד בזה, והוא נכנס לחדר והוא סוגר את הדלת והוא בוכה
איזה מרגש הרגע הזה, כל שנה אני קוראת את זה מחדש ואני בוכה איתו ביחד. וניגש יהודה, אומרים המפרשים שהניגש הזה, הצעד הזה קדימה, זה לא היה סתם צעד, היה פה, זה היה חתיכת אירוע, עד שכל האדמה של מצרים רעדה, עד ארץ גושן מגישו את זה. אומר על כך בעל הטורים, שכשיהודה ניגש אל יוסף, הרי יוסף הוא מלך מצרים. יהודה בעצם אמר לו באיזושהי דרך, תראה, אתה מלך, אבל גם אני מלך. וככה, מגובה העיניים, אפשר לדבר, אפשר לנהל משא ומתן. ראיתי פירוש יפה מאוד בשם הרב שטיינמן, שגם לפני, על הויגש הזה, שגם לפני שאנחנו מתפללים תפילת 18, אנחנו עושים 3 צעדים אחורה, 3 צעדים קדימה, בסוף התפילה, כאילו בסוף ובהתחלה. אומר הרב שטיינמן, כשאדם רוצה להתקרב אל משהו, להרגיש יותר, להתרגש, להתקרב, הוא צריך לעשות צעדים, נכון לעשות פעולה פיזית. כשאנחנו רוצים להתפלל תפילת 18 ולהיות יותר קרובים לקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים את הצעדים הפיזיים האלה כדי להתקרב. אז בדקנו, והפעם אני יכולה לקחת קרדיט, גם אני בדקתי. הילדה התחילה לעבוד. וקצת ככה נכנסנו לתוך המילה ויגש, חיפשנו בעצם מה זה אומר. והגענו לכמה שורשים מעניינים. ויגש, שורש נגוש, נון, ג' שין. ומשם הגענו לכמה מילים. גישה, הנגשה, נגישות. כי כשאנחנו רוצים ליצור איזושהי תקשורת יעילה, מערכת יחסים מבוססת ובריאה, אנחנו חייבים לעשות את הצעד הזה הראשון של ויגש, לקראת. אז דיברנו קצת בינינו גם על העניין של התקשורת שלנו. הרי בואו, מי שמכיר ולא שלא מכיר, אתם תכירו בהמשך, יש לנו סיפור מעניין. גם לנו יש את היו לנו שנים של תקשורת מאוד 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 קשה. והיום יש לנו תקשורת מאוד מאוד חיובית. ובעצם רצינו לבדוק מה היה הויגש שלנו, להנגיש איך אנחנו הצלחנו להגיע לתקשורת טובה בינינו. גישה. אז הדבר הראשון שמצאנו, מיקוד שליטה פנימי. מה אני יכולה לעשות? אני לא אוהבת לקרוא לזה מה החולשה שלי, אבל מאוד מאוד יש את הקטע הזה שהם עשו לי והוא עשה לי והוא עשה לי. שנייה, כולם עשו, הכל בסדר, אתה צודק, אבל שנייה אני מסתכלת בתוך עצמי, איפה אני יכולה לשנות למען? דבר שני, כיבוד מפת העולם של האחר. האמת שזה עיקרון של NLP, אבל עד שלא עשינו את זה בינינו, לא הצלחנו להתקדם. מפת עולם בעצם זה משהו שמורכב ממחשבות, מסביבה, מחוויות, מהשקפה, מאמונות, אמונות פנימיות שלנו. ולכל אחד מאיתנו, מטבע הדברים, ביחס לזה שהדברים משתנים, יש מפת עולם אחרת. כל אחד מאיתנו חווה את העולם דרך מפת העולם שלו, ועד שלא נלמד לכבד ולהכיר במפת העולם של האחר, הדרך לתקשורת קצת חסומה. לחפש את המציאות שאנחנו לא רואים כי זה לא שלנו. אנחנו כל כך עסוקים בדרך שלנו ובנרטיב שלנו ובאיפה אנחנו ומה היד, ולפעמים אנחנו קצת שוכחים להסתכל על זה שיש כאן מציאות לידינו שהיא אומנם מאוד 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 כפרה על המציאות הזאת. היא מאוד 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 שונה מהמציאות שלנו, אבל אם אנחנו נצליח להסתכל אז אולי יש איזשהו פילוס של דרך. שפה משותפת. למשל, שפה משותפת זה למשל אם אנחנו משוחחות בינינו, למצוא את הדרך לשפה שתחבר בינינו. כי למשל, צריך להיות שיהיה שיח כנה, צריך להיות שתהיה עדינות בשיח. אני יכולה לשתף למשל שאני, יש לי ולאמא, אני יודעת היום איזה מילים, היא פחות עושה לה טוב לשמוע, אבל אני יצרתי סוג של שפה חדשה, להנגיש לאמא את הדרך שלי בצורה נוחה, אבל חשוב מאוד. שיח כנה, כל הקלפים על השולחן, האמת משחררת. נכון, בעדינות. אני יכולה להגיד שאני למדתי שיש נושאים שמעצבנים אותה, ואם אני רוצה להגיע למשהו, אז אנחנו צריכות למצוא דרך. לא לעצבן אחת השנייה. נכון. כיבוד האור של האחר, זה כל כך חשוב בכל בן אדם, כל אחד שאתם פוגשים במהלך החיים, בכל בן אדם שיש לכם איתו מערכת יחסים, יש בו אור פנימי. אצל כל אחד שמוליך אותו בחיים, אצל אחד זה האמונה, אצל אחד זה האהבה, אצל אחד זה האמפתיה והרגישות. אם אנחנו ננסה לפתוח את האור שלנו קצת יותר מדי על האחר, אנחנו עלולים לכבות את האור שלו. אם אנחנו נכבד את האור של כל אחד, זה יפהפה. אני יכולה להגיד לכם שהאור של האישה היפה הזאת זה הקודש ברוך הוא, ואני כל כך אוהבת את הקודש ברוך הוא שלה, אתם לא מבינים כמה זה עושה אור. איזה כיף לי. והדבר הנוסף שראינו זה להכיל את העובדה
שאין דבר כזה יחסים מושלמים או יחסים נכונים. כי מה שאנחנו חושבים מושלם לפעמים לא קיים. ומה שאנחנו חושבים שנכון, אז מה שנכון לנו, לא תמיד נכון למישהו אחר. אז אין דבר כזה מושלם או נכון. יש דבר שנקרא יחסים טובים. אין תקשורת נכונה, אין תקשורת נכונה. יש תקשורת טובה. וכשנדע להכיל את הזה שלא חייב להיות הכל מושלם, ולא חייב, אלא שמתנהלת פה תקשורת טובה, זה כבר צעד. בשביל זה לפעמים אנחנו צריכים אפילו לעשות צעד לאחור. צעד לאחור. זה כמו כשיש תפוח אדמה לוהט ואנחנו זורקים אותו מצד לצד, ואנחנו לא יודעים איך להתמודד איתו. לפעמים גם צעד לאחור הוא חיובי וייגש, בגלל שאם אנחנו רוצים, כשבדקנו את המילה וייגש, יש לנו מתוך השורש נגוש עוד מילה, התנגשות. אם אנחנו רוצים למנוע התנגשות, הוויגש שלנו לפעמים צריך ללכת צעד אחורה. כי מה שאנחנו רוצים זה לא אבני נגף, אלא אבני נגש. חשוב מאוד. ואנחנו פוגשים את זה, פוגשים את זה בכל מערכת יחסים שיש לנו בחיים, בין אם זה בשכנות, בין אם זה עבודה, בין אם זה בהורות. אני יכולה להגיד, אני למשל עם אדם, כשאני רוצה לנהל איתו שיח ואני רוצה לפתח איתו באמת תקשורת חיובית, אני צריכה לרדת לרמה שלו, גם מנטלית, עד כמה שאני יכולה, וגם פיזית, עד כמה שאני יכולה. למשל, את יודעת שהיה לצביאריה, הבן שלי, היה לו רבה, כשהוא היה קטן, הרבה שמאי. והרבה שמאי, כשהוא רצה להסביר לילדים דברים, הוא ממש התכופף אליהם. הוא התכופף עד אליהם כדי להשיג את תשומת ליבם וכדי שיבינו אותו ודיבר בשפה שלהם. ככה בעצם עושים את הוויגש, את הצעד הראשון. אני עשיתי את הלקראת. נכון. ב-NLP יש עיקרון שקוראים לו pacing ו-leading, הצטרפות והובלה. כי רק לאחר שאנחנו מצטרפים אל השני, נוכל להוביל אותו אל מה שאנחנו רוצים להוביל אותו ולהשיג את ההקשבה שלו ואת התקשורת שלו. כמו שיהודה המכבי, עד תקוע בחנוכה. כן, בינתיים חנוכה תקוע עליי, אבל אוקיי. כמו שיהודה עשה ליוסף. הוא אמר לו, אני מלך ואתה מלך. בוא נתחיל לדבר. או כמו שאנחנו עושים כשאנחנו מורידים את עצמנו לרמה של ילדים קטנים, או כשאנחנו מחפשות שפה משותפת לדבר. אנחנו שווים, ועכשיו השיחה זורמת יותר. ותראו למה זה הוביל. זה הוביל למצב שיוסף גילה את זהותו לאחים שלו, ולאיזה איחוד משפחתי מרגש המעשה הזה של יהודה בעצם הוביל. ואתם יודעים, כשעובדים על מערכות יחסים, בעצם אנחנו עובדים עליהם, זה לא זבנג וגמרנו, בום טרח שגר ושכח. זה עבודה איטית, גם על עצמנו, גם מול השני. זה כמו רקמה, זה כמו עבודת יד. וכשעובדים על זה כמו עבודת יד, גם יודעים להעריך את זה כמו עבודת יד. אתם חושבים שזה קלישאתי להגיד, תאהבו? לא. אז תאהבו. אז שבת שלום ותאהבו. שבס.